מבחינתי ההבדל שמבדיל את קובי לבין אנשים אחרים מקליניקות אחרות שאני הייתי בהם ואני יודע כל אחד מה, מה הוא עושה, זה המקצועיות ונותן פתרון לכל בעיה, כמו שלמשל יש לי בעיה של מילואים, אז הוא נותן לי תפריט ספציפי למילואים, נסעתי לחו"ל לשלושה ימים, אמרתי לו, אני לא יכול לוותר על אלכוהול, אז הוא נותן לי תפריט כדי שיהיה לי אלכוהול ואני אוכל להוריד דברים אחרים. ביחד עם זה גם ראינו תוצאות, זה נכון. וגם ראינו תוצאות, ובסוף זה שנותן את ההבדל, למתן פתרון הזה בכל רגע נתון, אם זה בטלפון ואם זה באמת. הייתי נער ככה שומן. אוקיי. וזה מה שהגעתי. אני חושב שמה שטוב בשיטה של קובי זה שהוא תמיד זמין, תמיד קשוב. אני צוחקת על זה שאני תמיד מתייעץ איתו בסופר, קובי לקנות את זה או את זה, מה מהם בסדר? והוא תמיד בשבילך, ואני חושבת שזה מה שחשוב, שהפגישה לא נגמרת ברגע שיוצאים מכאן. אבל הודות לקובי עזרא. אני מאמין שאני הומר ביד היוצר. וואה, פשוט סטאט. שלושה חודשים הסתכלתי תוצאות מדהימות של רמת חיתוך שלא חשבתי שאני אשיג ולבד לא הייתי מצליח להשיג את זה, זה בטוח. וזה ניכרת שהייתה לך, אתה אומר? זה ניכרת שהייתה לי, זה משקל של 82 קילו שהכל היה שומן. יפה מאוד. וכמובן למי שליווה אותי לכל אורך הדרך, למר יעקב עזרא, שבזכותו אני הגעתי לאיפה שהגעתי, למדתי ממנו, ואני גם ממליץ שתבואו לקליניקה שלו, הוא יודע, יש לו מיעוטים, גם לא מהאנשים שאוהבים לחזיראי יעקב עזרא. הוא מלווה אותי לכל אורך הדרך, גם בתזונה וגם בתוכנית אימון. אני מאוד מאוד מרוצה, קובי הוא בן אדם שמאוד קשוב לצרכים של הלקוחות, מאוד מנסה להתגמש לקראתם באמת מבחינת שינויים בתפריט וכולי. כל שאלה, גם מבחינת אימון גופני, עצות וכולי, תמיד יש יודעים שיש לאן לפנות ואפשר לקבל את העזרה שבאמת זקוקים לה. קודם כל קובי כאדם, כזה, מאוד סבלני ונינוח וכולי, כאיש מקצוע, אני חושב שגם משהו מאחוריו, כמרצה באוניברסיטה, כמאמן, כנטורופט, מחזיק בתעודות. אדם עם הרבה... קודם כל, בתור בן אדם, בן אדם, בן אדם מדהים, אני משבח. אבל בן אדם הוא, מעבר לבן אדם הוא גם קואוצ'ר. הוא... אין, כלומר צריך להיות פה כדי להבין על מה מדובר. בן אדם שמרגיע אותך, שנותן לך תשובות לכל השאלות, מקצועי ביותר, ממש, ממש מעולה, איש מקצוע מעולה. הוא אבן הדרך, ממנו אני שואף את כל הידע. אוקיי. בפרט, ולאנשים, גם לאנשים, במיוחד לאנשים שמתאמנים בחדר כושר, אז א' ב' זה התזונה, וקובי בן אדם מדהים שיעזור לכם בכל דבר. אוקיי, תודה רבה, ביי ביי. ביי. קובי הוא בן אדם מדהים, סבלני, אני מתקשר אליו, אני יודע שאני משגע אותו, הוא תמיד עונה לי, ועונה לי בסבלנות, ומסביר לי הכל. עוזר לי המון, אני מאוד מאוד מעריך אותו. מקסים, מדהים, חברותי, אדיב, לא משנה מתי התקשרתי באיזה שעה לשאלה הכי טיפשית שאפשר, אפשר להחליף את זה וזה, או אפשר לאכול קצת יותר מזה, תמיד הוא ענה ותמיד היה זמין. לכל שאלה ולכל פנייה. כשאני מגיע לקליניקה ואני רואה את האנשים איך באים ואיך יוצאים, אני פשוט עמום. באנשים שמגיעים ומורידים 30-40 קילו ואתה רואה אותם פשוט חטובים, אתה אומר וואו, שפו. וזה עובדה שזה מצליח. אם זה לא היה מצליח, לא היה חוזרים אליו שוב. מאוד נעים, מאוד נחמד, אדם חביב, מדבר בשפה שאפשר להבין אותו, בסדר גמור. מאוד מרוצה. קודם כל תודה באמת לקובי. באמת הוא היה המפלט האחרון שניסיתי הרבה דברים, גם כאלה מוכרים וגם פחות מוכרים, אינטרנט, דברים אישיים שלדעתי זה לא טוב, עדיף ללכת לשלם עוד טיפה כסף, אבל זה יש בזה תוצאות, ולא כל מה שמתאים ל-X מתאים ל-Y. וזהו, אני יודע שאני אמשיך איתו גם הלאה לבניית מסה, לחיתוב, בניית מסה. קובי זה לא דוקטור, קובי זה חבר. ובלעדיו זה היה נראה אחרת לגמרי.
האמת היא ששמעתי הרבה לפני, הגעתי סקפטית, ובעצם אני בסיום התהליך ויוצאת מאוד מופתעת. ממליץ לכל מי שרוצה עזרה בהרזיה, מומלץ ביותר, שווה כל מחיר. ההיכרות שלי זה בעצם, הרווחתי חבר, והרווחתי איש בעל ידע, שיודע גם להעביר את זה בצורה של גובה העיניים, היות ואני לא בן אדם מקצועי בתחום הרפואה, הומאופתיה, כל מה שכרוך בזה. תמיד הוא עונה, תמיד הוא נחמד, תמיד אפשר לדבר איתו ועל הכל, זה עושה את כל ההבדל. קודם כל, אני בהלם. אני הורדתי כמה קילוגרמים, מעל 5 קילו בעשרה ימים. בלי הרבה מאמץ, לא הרגשתי רעב אפילו דקה אחת. הוא נותן לי להבין בדיוק מה עומד מאחורי כל מה שהוא נותן לי ולמה, זה לא דברים שהם ניתנים כמובן מאליו. מאוד מקסים, מאוד חברותי, מייעץ, עוזר, מעודד. היית אצל מקורות אחרים? כלומר, לפני שהגעת לדוקטור קובי עזרא? כן, זה לא אותו דבר. קובי תותח, אחד האנשים. ואלה בעצם הכלים שינחו אותי בהמשך, כדי לשמור על התוצאות שנשיג, כמובן שאני לא אוכל לוותר על ביקור פעם ב', שיזכור הוא אותי ואני אותו. בהחלט, כן. בן אדם שנותן את כל הידע שלו. לא אדם חומרי בכלל, בן אדם שאוהב לתת ידע, לעזור, הוא רואה את ההצלחה של הקליינט, את ההצלחה שלו, הוא חי את ההצלחה, הוא משקיע כמה שאפשר, הוא בעצם עושה איתך את הדיאטה, אתה מרגיש שהוא איתך בדיאטה. דעתי שהוא עושה עבודה מעולה, שהוא יודע לעבוד עם הלקוחות שלו, שהוא בן אדם נחמד בתור בן אדם, הוא אוהב לעזור, הוא עונה תמיד במיילים. אדם מקסים, נחמד מאוד. כבר משמיץ.